שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם פה מהטסלה מודל 3 2018, לונג ריינג', אבל רק מנוע אחד מאחורה. הרבה מכם ביקשו ממני לעשות סרטון בסיסי על הפיצ'רים של הטסלה מודל 3. עכשיו אני רק רוצה להגיד, שתדעו מראש, שאומנם הטסלה מודל 3 שלי מ-2018 נראית בדיוק כמו הטסלה שאתם תקנו מחר מבחינת הגודל וזה, אבל יש הרבה שינויים מבחינת הטווח, המהירות, כל מיני דברים, כל מיני פיצ'רים שיש לכם ולי אין אותם, אבל הדברים הבסיסיים נמצאים. עכשיו, יש בערוץ שלי יותר מ-170 סרטונים בעברית ויותר מ-2,000 סרטונים באנגלית, בכל מיני קטגוריות שתוכלו לצפות ממש בכל מיני קטגוריות. אם אתם רוצים משהו מיוחד, אז אתם בשמחה יכולים ללכת לשם. אבל אלה שביקשו ממני לעשות סיבוב סביב האוטו, בחוץ בפנים, רק להראות לכם את הדברים הבסיסיים, אני שמח לעשות. אז בואו נתחיל מבפנים, כי אני כבר בפנים, אז מה, עדיף שנהיה בפנים. אז כמו שם, זה טסלה מודל 3, חמישה מקומות שישיבה, גג, תקרה מזכוכית, כמו שאתם רואים, תקרה מזכוכית עם הבר ההוא באמצע. בפוד טסלה מודל Y אין את זה, אז יש זכוכית, בר ועוד זכוכית בצד השני, אז זה הראייה הוא יוצא מן הכלל. לא כמו במודל Y, זה יותר, יש כימור כזה שקשה לראות מאחורה. השדה ראייה בטסלה מודל 3 הוא יוצא מן הכלל, ממש יוצא מן הכלל. אז הכיסאות מאוד נוחים, הם מגיעים בשחור, זה אור ויגן כזה, זה אור צמחוני, זה לא אור של חיה. מאוד נוח, הכיסאות שלי, סוטן כבר, האוטו שלי אותו 135,000 קילומטר, הכל סבבה. כמו שאמרתי, יש הרבה סרטונים בנושאים הספציפיים האלה בערוץ, בעברית ובאנגלית, אתם מוזמנים לצפות. אז בואו נלך החוצה קצת, נתחיל מהפרנט בגאז', מפני שיש לרכב שלי מנוע אחד, כמו שיש בסטנדרט ריינג' פלאס, יש מנוע אחד, אז מן הסתם יש טיפה יותר מקום בפרנק. אוקיי, בפאנק, בבגאז' הקדמי. אני שם שם כל מיני דברים קטנים, לא מי יודע מה. אחר כך אנחנו עוברים לארבע דלתות, לידיות פתיחה. כמו שאתם רואים, הם שטוחים, הם לא בולטים, זה הכל בגלל האווירודינמיקה. לוחצים, לוחצים עם האצבע הגדולה, עם הבוהן, ומושכים עם ארבע אצבעות, וככה הרכב נפתח. ובכל הדלתות זה אותו דבר, אף אחד... כל אחד שבא לאוטו הזה בפעם הראשונה, לוקח לו כמה שניות להבין איך פותחים את האוטו הזה. אז זה דבר שזה מעצבן אותי עד היום הזה, אבל זה מה שזה, ונתמודד. אז כמו שאתם רואים, ארבע דלתות, גם הבגאז' האחורי, בגלל שזה מנוע חשמלי קטן, אז יש הרבה בגאז' אחורי, הוא מה שנקרא, נדמה לי, 15 ליטר של בגאז', אם יש לו את הקמפוננט הזה למטה, אפשר לשים עוד דברים בתא המטען התחתון. כלומר, כמו בקדימה, גם יש באחורה, יש הרבה מקומות. זה נראה קטן, אבל אפשר להשטיח את הכיסאות ואפשר לשים המון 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 דברים ברכב הזה. זה רכב ממש ממש יוצא מן הכלל. המסך, כמו שאתם רואים, המיזוג אוויר, אתם יכולים לכוון אותו עם היד, יש פשוט פס אחד בחזית שמכוון את האוויר לאיזה כיוון שאתם רוצים. גם בלונג ריינג' נדמה לי, הוא בא עם ארבע, כל המושבים יכולים להיות מחוממים, הנהג שולט, הנהג והנוסע לידו שולטים בקדימה, ובמושבים האחוריים הנהג שולט על שלושת המושבים. הנביגיישן, אתם יכולים לשים את הכתובת של הבית והכתובת של העבודה, ואז הוא פשוט ייקח אתכם באופן אוטומטי בבוקר לעבודה ובצהריים הביתה, הוא יעשה את זה לבד. וכמובן, כל הרכיבי טסלה באים עם USB קטן, דיסק און קי, בתוך תא הכפפות שמצלם את כל הנסיעות שלכם בסרטונים של דקה אחת, והוא שומר אותם, ואחר כך אתם, נדמה לי שזה נמחק לבד, שאתם יכולים למחוק את זה אחר כך. אני פשוט קניתי חצי טראבייט, 500 ג'יגאבייט של זיכרון, ושמתי את זה באמצע, בסנטר קאונסל, והוא, יש לו שם סרטונים מלפני שנים, שאני פעם בשנה מוחק. אוקיי, אחד הדברים הקריטיים ביותר בעלות של רכב חשמלי זה הטעינה.
יש שני אפשרויות לטעינה. טעינה הביתית זה הטעינה הטובה ביותר, זה היתרון של הרכב החשמלי, שאתה יכול לטעון אותו בבית, אם יש לך בית פרטי או בבניין, או בטעינה ציבורית שהיא קרובה לבית. אם אתה צריך לנסוע המון קילומטרים בשביל לטעון את האוטו באופן שבועי, אז זה כבר לא פרקטי ולא משתלם. אז טעינה ביתית זה הכי חשוב, זה הכי טוב, בין אם זה 16 אמפר, בין אם זה 32 אמפר או 48 אמפר, זה בסדר, זה מצוין, בין 30 ל-80 קילומטר בשעה של טעינה, תלוי באמפראז', זה מגניב וזה טוב. אני אראה לכם את הטעינה, את כל הסכים של הטעינה שיש לי בבית. עכשיו, האפשרות השנייה לטעון זה טעינה בסופרצ'ארג'ר, אוקיי? עכשיו, בישראל יש רק שני סופרצ'ארג'רים, בינתיים בתל אביב ובחיפה, אבל עוד ועוד מהם ייבנו בשבועות ובחודשים הקרובים. נראה לי שיהיה 6, 6 או 8 סופרצ'ארג'רים, שזה טוב. עכשיו, בסופרצ'ארג'ר אתה לא רוצה להשתמש בכל שבוע, ובטוח לא בכל יום, זה לא בריא, לא בריא לרכב. בסופרצ'ארג'ר משתמשים רק כשצריך, כשיש צורך. אז כמו שאני מראה לכם עכשיו, אני נוסע לסופרצ'ארג'ר, יש לי בערך קצת יותר מ-200 קילומטר על הבטריה. אני ממליץ לטעון, אם אתם צריכים ללכת לסופרצ'ארג'ר, אתם רוצים לטעון בסופרצ'ארג'ר, כמה שיותר נמוך. ככל שתבואו יותר נמוך, 100 קילומטר, 80 קילומטר, 50 קילומטר, הכי טוב, הטעינה תהיה יותר מהירה. בארץ יש רק V3 סופרצ'ארג'רים, שזה מצוין, ואתם תוכלו לטעון עד 250 קילוואט, שייתן לכם 1,600 קילומטר בשעה בממוצע, שזה פנטסטי. אוקיי, אז זה מה שאתם רוצים לעשות. אז לבוא כמה שיותר נמוך, זה ייתן לכם מכה בחמש דקות הראשונות, הרבה הרבה קילומטרים, וזה יהיה סבבה. עכשיו, איך לארגן את הבטריה? הבטריה, יש שתי סוגים של בטריות. אם אתם מקבלים, אם אתם הזמנתם את ה-Standard Rage Plus, והוא מיוצר בסין, להם יש טכנולוגיה של בטריה שנקראת LFP, זה ליתיום איון פוספייט, ואותה אפשר לטעון עד 100% באופן קבוע. זה בסדר. אם אתם הזמנתם long range, אז ה-long range יגיע, בין אם הוא מגיע מסין או בין אם הוא מגיע מארצות הברית, הבטריה יש לה כימיה אחרת, יש לה שני מתכות אחרות שנקראות קובולט וניקול, והם, הדבר הכי בריא זה להחזיק אותם ב-80% טעינה יומית, בין 30 ל-80%, אוקיי? בין 30, לא לרדת לפחות מ-30, 20% בסדר גם מדי פעם, ולא יותר מ-80 בבסיס יומי, אוקיי? עכשיו, אם אתם רוצים לטעון אותה ל-100% כי אתם נוסעים נסיעה ארוכה לאילת, נניח, אפשר. פעם באפשר, זה בסדר גמור, אין שום בעיה. אבל בין 20, בין 30 ל-80, זה הכי בריא, זה הכי מצוין לטעון אותה, כל יום אם צריך, או פעמיים בשבוע, תלוי בנסיעות היומיות שלכם. אוקיי, אז עכשיו אנחנו ניסע לסופרצ'ארג'ר, אני אראה לכם, למה חשוב שאתם תשימו את הכתובת לסופרצ'ארג'ר, כי הוא יכין את הבטריה, יחמם אותה אם צריך בחורף, הוא יכין את הבטריה לטעינה. אז ניתן בסופרצ'ארג'ר, רק כמה דקות רק כדי להראות לכם, כי אני במילא בדרך הביתה, כשנגיע הביתה אני אראה לכם טעינה ביתית, וזהו. אז כמו שאמרתי, 30-80% long range, ואם יש לכם את המודל הסיני של ה-Standard Rage Plus, אפשר לטעון עד 100%, אין בעיה. אוקיי, הנה הסופרצ'ארג'ר. אוקיי, חבר'ה, כמו שראיתם, הייתי בסופרצ'ארג'ר, תרתי משמע, 5 דקות, כוס קפה, וזה משהו קטן לאכול, מאפה, ובחמש דקות 70 קילומטר, היה לנו 160, יצאנו ב-60 קילומטר, 220. אוקיי, אז לא טענתי כי אני צריך, אני לא רחוק מהבית, אבל רק רציתי להראות לכם איך זה עובד. עכשיו, מה שהיופי בסופרצ'ארג'רים של V3, שרק אותם יש בארץ, שלא משנה כמה טסלות חונות, כל העמדות יכולות להיות תפוסות, ואתם נכנסים לעמדה אחת פנויה, כמו שלי היה עכשיו, זה לא משנה, אתם תקבלו את אותו כוח. ב-V2 אתה צריך לחלוק את הכוח שלך עם מישהו אחר, וזה מעצבן. אבל ב-V3 אתם לא צריכים לדאוג, זה סבבה. אני רק רוצה להזכיר לכם, מודל 3, טסלה מודל 3, סטנדרד ריינג', תקבל עד 170 מקסימום קילוואט, גם אם אתם ב-250,
אבל רק הלונג רנג' יכול להגיע עד ל-250, שזה 1,500-1,600 קילומטר. ראיתם שקיבלנו את זה במכה אחת בהתחלה, אז זה פשוט מגניב. אוקיי, אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, לא תאונה כמובן, אנחנו ניסע הביתה. בגרש שלי יש לי שלושה מטענים, אחד של השבי וולט הישן, אני יכול להשתמש בו גם לטסלה עם האוויר, אחד שהוא קבל של הטסלה, שהוא בא עם הטסלה, ואחד מטען שבחתימת ידו של אילן מאסק, שזכיתי בזה הגרלה של הריפרל של טסלה, גם אותו אני כמעט לא משתמש בו הרבה, אבל הוא נמצא שם, לפעמים אני צריך אותו, אני משתמש בו, אני אראה לכם איך אני טוען בבית, וזהו, ונמשיך הלאה, תודה. אז זהו זה, אלה הדברים הבסיסיים, כמו שאמרתי, יש לי המון סרטונים איך עובד המסך, אוטופיילט, אם אתם עדיין מתלבטים אם לקנות או לא, אתה רוצה לדעת, אני מאוד ממליץ, מאוד מאוד ממליץ לכם ללכת ולצפות בהם. אני אשים בסוף הסרטון את הפלייליסט רק של הסרטונים בעברית, ותוכלו לדבור בהם ולצפות בהם בכל מיני נושאים וקטגוריות שונות ומשונות, ואני משמח לעזור. אם יש לכם שאלות, שימו למטה בשאלות, ונתראה מחר. ביי.